על המדע פושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. הדרך הכי הכי טובה בעולם שבן אדם יכול לעשות תשובה שמחפרת לו על הדברים, דוד המלך לימד אותנו. על המדע פושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. אני אעשה זיכוי הרבים והחטאים שאני עשיתי לך ישובו אליך. דעו לכם, הדבר הכי גדול בעולם שבן אדם יכול לעשות בו ולחפר על כל מה שהוא עשה אי פעם, זה זיכוי הרבים. אם עשית אחת ושלום דברים לא צנועים, תעשה שיעור על צניעות. הלכת פעם בחוסר צניעות, החטאת את הרבים. שהרמב״ם פוסק להלכה שמי שמחטיא את הרבים, לא דנים אותו לקו זכות אפילו. לא רק שבן אדם חילל שבת, הוא גם גרם לאנשים אחרים לחלל שבת. הוא גם החטיא אנשים אחרים. פה הוא בבעיה מאוד גדולה. מי שמחטיא את הרבים, אומרת הגמרא, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה מאוד קשה. מאוד קשה. אבל דוד המלך מלמד אותנו. זה עבירות של חילול השם. אבא, על המדע הפושעים דרכך וחטאים אליך ישובו. אני מלמד עכשיו אנשים אחרים איך לא לחטוא. אני מלמד עכשיו אנשים אחרים איך חס ושלום לא להיכנס למקום הזה של החטא. טוב, אני לא יודע, אני מביא, עושה שיעור תורה. שבשיעור הזה אני מזכה את הרבים, את הרבים בארץ ובעולם שישמעו איך לעשות תשובה כמו בן אדם, כדבאי. איך להתחרט על המעשים. בן אדם עכשיו היה מכור להימורים, היה לו מקום של הימורים. איך הוא עשה על זה תשובה? עם כמה אנשים הוא החטיא, השם ירחם? כמה אנשים הוא עשה מהם גזל? בלי סוף. תעשה שיעור על גזל. למה? אומר הרמב״ם, אומר השערי תשובה, הבנו יונה. נכון, מספיק וידוי, חרטה, קבלה לעתיד שבן אדם עושה, לא לחזור יותר לחטא הזה, הוא מתוודה על זה, הוא מתחרט על זה, הוא מקבל עצמו לא לשוב. אומר הרמב״ם, תעשה גם תשובת המשקל. במקום שחטאת, שמה גם תתקן. במקום שעשית רע לאנשים, שמה גם תתקן.